לא כך חשבה דבורה הנביאה, קרא לברק בן אבינו מקדש נפתלי, ויחד איתו הם יצאו למלחמה עם 10,000 לוחמים מזבולון, נפתלי ויששכר. ברק העלה אותם להר תבור שנמצא מולנו מתוך ראייה אסטרטגית שכוחות הכנענים לא יעלו למעלה עם המרכבות ברזל שלהם. היום היה גשם, רוח, שערה, הכוכבים מסילותם וססרה מתקרב, נחל קישון גרפם, נחל גורים גרפם, גרף את מרכבות סיסרא, לאן הוא בורח לנחל קיני, ואז הוא היה טרף קל לבני ישראל שירדו מהר תבור. בנחל קיני שם יעל יש את חברה קיני, מים שעל חלב נתנה, סגרת החשבון מיד, זה העמק לאחר מכן.